אמא יקרה, אסתר המלכה, רינה סיפרה אותה, ועכשיו היא נראית ממש יפה. אמא, אמא לה, אמא סתכלי לה עם עותק. יפה, יפה שלי. פתחי את העיניים, אמא. יפה שלי. מפתחים אותה, הנה, פתחה את העיניים. כן. מצלם אותה. יפה. יפה שלי, מותק שלי, אימא הכי טובה בעולם. תודה רבה לרינה, שעשתה לך מכל הלב. רינה היא הבת שלך. תודה, אימא לי. יפה. עכשיו מניקור ופדיקור.